פרקטיקה של אלופות ואלופי הקריאה היא פרקטיקת אימון קריאה נהנה וחווייתית שנותנת לילדים תחושת מסוגלות וחוויית הצלחה. אני אורלי שרז, מחנכת כיתה א' בבית ספר רמות יצחק א' בנשר. בוקר טוב לכיתה א' אחת. בוקר טוב. רציתי ליצור מוטיבציה אצל הילדים, במיוחד בתחום הקריאה, כי זה תחום נורא רגיש. בשלב הראשון בפרקטיקה אני מגרילה דרך המחשב בתוכנה של קלאס דוג'ו, תלמיד מהכיתה. בואו נעשה הגרלה ונראה מי יצא היום. עומר שבא, בוא חמוד. כשהתלמיד או תלמידה נבחרים, אני קוראת לו לקדמת הכיתה, התלמיד מקבל מדונה, שהם נורא מתלהבים מהמעמד הזה שמקבלים מדונה והם יקראו מול כל הכיתה. בשלב הבא אני כותבת על הלוח טקסט שמותאם לו, טקסט שיגרום לו לחוויית הצלחה שאני יודעת מראש שהוא יצליח לקרוא את הטקסט. הלך הברווז וראה פרפר קטן אף. עומר, כל הכבוד לך, כפיים לעומר, אלוף הקריאה שלנו. לאחר מכן אני מצלמת אותו, שולחת להורים שלו סרטון, מצלמת אותו גם בשבילו כדי שיהיה לו מעקב אחרי הקריאה שלו וההתקדמות של עצמו. אני נותנת לילד מדבקה של אלוף הקריאה, מדביקה לו את זה במחברת המחמאות שלו וכותבת משוב. המשוב הוא תמיד משוב חיובי על ההצלחה שלו במה שהוא הצליח, בהכמות שהוא הצליח לקרוא. עומר, אתה אלוף הקריאה של היום, קראת בהצלחה את קטע הקריאה שרשום על הלוח. כל הכבוד לך על ההתקדמות, אני ממש גאה בך. בכל יום נבחר אלוף קריאה אחד. וביום שישי התלמידים מוצאים את מחברות הקריאה שלהם, ואני מחלקת לאלופי הקריאה של אותו השבוע את הצילום של עצמם. מי שיקבל את אלוף הקריאה שלו, גוזר מסביב ומדביק במחברת, ויכול לראות איך הוא התקדם בקריאה מהפעם הקודמת שהוא היה אלוף הקריאה. הם רואים שרכישת הקריאה זה תהליך שלא בפעם אחת, הם קוראים הכל. בתחילת השנה אז באמת היו תלמידים שהיה להם קשה להגיע ללוח, ולא לחצתי. נתתי רק לתלמידים שרצו והתנדבו, והם ראו שכולם מצליחים. וממש כולם רוצים, אין תלמיד אחד בכיתה שלא רוצה להשתתף בזה ועומד בקדמת הכיתה ומקרים מול כולם. זה גורם להם לחוויית הצלחה. אני שומעת פידבקים מההורים שהם רוצים לקרוא במחברת הקריאה שלהם ולהמשיך להתאמן כדי להיות פעם הבאה טובים יותר. לתלמידים שלי זה עוזר. אני מאמינה שזה יעזור גם לתלמידים שלכם. אז יאללה, תעבירו את זה הלאה.